מאמין באמונו של אמו בביאס המשיח אני מאמין אני מאמין אני מאמין באמונו של אמו בביאס המשיח אני מאמין משיח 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 אוי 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 כל מי שמתוודע, ולו במעט, לפועליו של הרבי שליטה, עומד נפעם מול תופעה זו אשר אין לה אח ורע. ניתן לומר בוודאות כי אין תחום ואין נושא שהרבי אינו עוסק בו בענייני יהדות ובעניינים כלל אנושיים בכל מקום בעולם, אם באמצעות שלוחיו ואם על ידי השפעתו הכבירה על כל אלו אשר באו במגע עמו. כשנוסיף לכך את גדולתו העצומה של הרבי בכל מקצועות התורה, נבחח שמדובר במנהיגות אלוקית מהסוג הנעלה ביותר. כמנהיג אלוקי ניחן הרבי בכוח נוסף, כוח הנבואה. הדבר בא לידי ביטוי בין השאר בתחזיותיו אשר התגשמו במלואן. הרבי צפה את הניצחון הגדול במלחמות ישראל, ששת הימים, יום כיפור, מלחמת המפרץ ועוד, למרות תחזיות השחורות של אנשי התקשורת והצבא. הן במישור הכללי והן במישור הפרטי נותן הרבי אלפי ברכות לאנשים, נשים וטף בשאלות של חיים ומוות, ותמיד מתקיימות ברכותיו בצורה ניסית ומופלאה. ניתן לקבוע כי אין כיום בעולם כולו יהודי שלא הושפע בדרך כלשהי, ישירה או עקיפה, על ידי הרבי שליטה מלובביץ'. כיצד, אם בכלל ניתן להגדיר אישיות כמו זו של הרבי? בהלכה ישנה הגדרה ברורה לאישיות כזו. מנהיג אשר מגיע להישגים כה גדולים בלימוד התורה, פועל לחיזוק כל שכבות העם בקיום המצוות, משפיע על אומות העולם, ואינו נרתע במאבקים למען עקרונות אלו, הוא המלך המשיח, האיש שיגאל את ישראל מהגלות ויצעיד אותם אל עידן הגאולה. למעלה מיובל שנים של פעילות אינן מותירות מקום לספק. הרבי שליטה מלובביץ' הוא האיש אשר בו בחרו משמיים לגאול את ישראל. הוא המלך המשיח. גם היום, למרות ההלם וההסתר, ממשיכים לכתוב לרבי ולבקש את ברכתו ועצתו בכל המישורים. כותבים מכתב ומכניסים לאחד מקרחי האגרות קודש, וזוכים מיד לתשובה מופלאה ומדויקת. גם אתה יכול. פנה לבית חב"ד הקרוב, או בטלפון 08-949-3770. הרבי מסביר שאנו, העם, צריכים לקבל את מלכותו של מלך המשיח, משום שאין מלך בלא עם. נעשה זאת בהכרזת הקודש שעודד הרבי שליטה למעלה ממאה אלף פעמים. יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח, לעולם ועד. אמן.
ואיסמם ביין חוסח, חכה לוי בכל יום שיבוא, אוי שיבוא, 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 שיבוא.